כבוד השייח, כבוד השר, יושב ראש העמותה, אורחים נכבדים. א', כשאתה קם בבוקר ביום עבודה, תמיד אתה חושב שיהיה לך איזה רגע היסטורי ביום. יש הרבה ימים, קוראים הרבה אירועים, אבל היום ההרגשה שלי היא שכשאני יושב פה, שבאמת יש פה משהו היסטורי, ואני מאוד נרגש להיות פה, ואני מודה שהזמנתם אותי לפה. אני חושב שרוב האנשים לא מכירים את KLA, אבל KLA היא חברה שמפתחת מוצרי מדידה לתעשיית הסמיקונדקטור. לכל אחד, לא ראיתי פה אחד בלי טלפון. אז כל הטלפונים, כל מכשירי האלקטרוניקה, כולם, ללא יוצא מן הכלל, נבנים על ידי הצ'יפים שמיוצרים בעזרת המכונות שיוצאות פה מהמפעל שלנו במגדל העמק. ככה שאנחנו מרגישים שאנחנו כבר מימשנו חזון מאוד, מאוד גדול. המכונות מאוד מדויקות, זה מכונות שמודדות ברמה של אנגסטרמים, חלקי אטומים, ואנחנו התחלנו פה את התניף בעצם לפני 32 שנים במגדל העמק. מרכז החברה יושב בעמק הסיליקון, וכשדיברתי עם קן לוי, קן לוי הוא מהמקימים של החברה, ושאלתי אותו, למה באת? למה באת לישראל? כי כשהוא בא לישראל והתיישב במגדל העמק, לא היה קו טלפון, היה צריך לחכות, לא היה פאקס, לא היה תיבת דואר אפילו. הוא אמר, באתי בשביל האנשים, בשביל ההון האנושי, באתי בשביל היכולות. ובעצם בשנים הראשונות לא ידענו מה החברה תעשה. היה חיפוש של מה החברה יכולה לעשות, ולאט לאט נכנסנו לתחומי המדידות המדויקות והתרחבנו. ובעצם היום אנחנו מייצרים ומפתחים ומייצאים כמיליארד דולר בשנה מהמפעל פה במגדל העמק. ככה שהחזון התממש וגדל, ולימודים טכנולוגיים היו תמיד ועדיין הבסיס לכל מה שקרה פה. דיברו הרבה על התשתית הטכנולוגית של מדינת ישראל, והתשתית הטכנולוגית וחברות ההייטק והסטארט-אפים כולם נשענים על יכולות של אנשים, והאנשים האלו באים מלימודים טכנולוגיים. ככה כשפגשתי את קופטן, האמת שלא כך מזמן, לקח בערך 5 דקות להשתכנע שיש פה משהו מאוד מאוד מיוחד. ואני בתור 20 שנה מהמפה בשריון, השבוע הרגשתי זקן במיוחד, כי את הטנק שלי, שהיה חדשני כל כך, מרכבה 2ב, הוציאו לפנסיה. אז אני פתאום מרגיש מאוד מבוגר. אבל 20 שנה הייתי בשריון מהמפה, והייתי צמוד להרבה מייחנו הדרוזים שהלכו איתנו בהרבה מקומות, גם בישיבות סביב הקפה וגם באירועים שונים, ככה שלעבור ולעשות שיתוף פעולה עם העדה, כבוד גדול הוא לי, ואני מקווה שהמרכז הזה יצמח ויפרח ויוציא מפה הרבה מאוד אנשים שיובילו את תעשיית ההייטק הישראלי. תודה רבה.